חולף עם הרוח, כתבה ריקי זקן. אני לא מבטיח שמחר אתעורר אותו הדבר, אני לא בטוח שמחר האור על החושך יגבר. אני לא מבטיח שמחר העצב ייגמר וכולם יתעוררו טובים יותר. אני מבטיח שמחר אשאר חבר. מחר אהיה חזק יותר, אני מבטיח. אהיה אמיץ יותר, אם אצליח. אני לא מבטיח מחר שמש חמה ולא גשם קר. אני לא בטוח אזכור מחר את כל מה שעבר. אני לא מבטיח שאראה אותו הדבר. אני לא מבטיח לחזור אם נגמר. אני לא מבטיח שיהיו תשובות יותר משאלות. אני לא מבטיח שהשלום יגיע מחר ויביא סוף למלחמות. אני מבטיח שאתה יכול להצליח ולהיות האחד שבטוח שהכל חולף עם הרוח. להכיר את הרוח, כתבה ריקי זקן. אם היה לי הכבוד להכיר את הרוח מקרוב, יכולתי ללחוץ את ידה, לומר נעים לי מאוד. את אוהבת, אני אוהב, את נושבת, אני נושב, את גורמת לשמחה ומביאה שיר ללב. הרוח מעוררת שמחה ואני רוצה לשמור עליה, את העצב לגרש. אם אהיה עצוב, הרי גם הרוח תתעצב. השמחה הופכת לשמחה גדולה יותר כאשר אתה חבר, כאשר אתה רוצה להתחבר. הרוח משמחת אותי ואני משמח את הרוח. הטוב נשאר ולא בורח כשאתה טוב. הרוח משתפת כל יום, יש לה במה ויש לה מקום. אם היה לי הכבוד להכיר את הרוח מקרוב, הייתי אומר לה שאני אוהב אותה.
הכל טוב. כתבה ריקי זקן. הלכתי הרבה פעמים לשדות, לטייל לבד בין שיבולת וגבעות, והרוח לא שואלת, תמיד היא צצה, מצטרפת. בה הייתי רוח ופסיעות לה קטנות, דומות לשלי. הרוח זורקת איתי, לא מושכת, לא סוערת, שקטה, לא ממהרת. אני צועד לי בשקט, בטוח שאני כאן אחד, חושב על דברים שחושבים עליהם כשנמצאים לבד. שואל את עצמי, והרוח עונה, תמיד היא מוכנה, מצטרפת, לא מחכה להזמנה. והיום הרוח חמודה, פסיעות לקטנות כשל ילדה. היום הרוח חמודה. לא שואלת, תמיד היא צצה, מצטרפת, לא עושה רעש, לא נושבת חזק. אפשר בשקט לחשוב שהכל טוב. יום נעים, מעט ריקי זקן. מי מביא את הרוח לשרוק באוזני? מי מביא את הרוח להנעים את זמני? לפעמים הרוח משתוללת וחודרת אל הגוף. לפעמים הרוח מבקשת שגם אני תעוף. ונשרוק לנו שנינו שריקה מיוחדת, כזו אחת ארוכה שהרוח אוהבת. תמיד הרוח שוכחת ותמה שערה, מי מביא את הציפור, מי נותן את השיר במקורה. מי מביא אליי ציפור כאשר תמה הכרה. מי מביא ציפור אל עדן חלוני, מי מביא ציפור להנעים את זמני. ציפור אהבה, איזו חביבה, מבקשת שיעוף, אבל אין לי כנפיים בגוף. ציפור אהבה, איזו חביבה, תמיד יודעת את הדרך, איך באים, מתי חוזרים, העננים לה, מספרים. מי מביא עננים לטייל מעליי? מי מסיע אותם? לפעמים הם נראים נוחים, לפעמים קודרים והפוכים. איך ושתמיד העננים שמחים. מביא עננים טובים אל העולם, ומדוע זה לא כולם רואים אותם. מי מביא לך פרח? מי ממציא את הריח? מי בא את זמנך להנעים?
קח חיבוק, כי זה נעים. שמש ביום מעונן, כתבה ריקי זקן. סתיו מצייר בשמיים קשת בענן, סתיו מצייר בחוץ יום מעונן. איש יושב על ספסל, תופס לו שמש סתווית. היי איש, תפסת לך זווית. ואיש חולק מקום, בואו שבו, שמש סתווית לא באה כל יום. נשב סתם ככה על ספסל בגן, נתבונן יחד על הקשת בענן. פס שמש של יום מעונן, בואו, כי כל אחד מוזמן. יונה, יונתי, שיר ליונה, כתבה ריקי זקן. יונה אחת באה היום להקשיב לקולי הרך. יונה אחת באה לשמוע אם היום אני עצוב או שמח. יונה יונתי, טוב שבאת יקירתי. גור גור גור, היא רק עונה, והנה הגיעה עוד יונה. יונה ועוד יונה, יונתיים, באו אליי השתיים. והן עושות לי גור גור גור, והן אומרות לי אור אור אור. הומות לי יונותיים ועפות אל השמיים. אצטרובל שנפל, כתבה ריקי זקן. ראיתי אצטרובל שנפל, חשבתי לעצמי חבל, האצטרובל יפה כמו יעלום, יכולתי להביא לך אותו כבר היום. וזה היה משמח,
קייט סטרובל לא רק יפה, הוא גם שמח. זה היה משמח אותך עד כדי כך שהיית מתקרבת ומחבקת אותי חזק. כי אני מכיר אותך, את אוהבת הצטרובלים על הקרקע או על עץ תלויים. את בהחלט אוהבת הצטרובלים שנושרים, בתוך ליבה מחפשת צנוברים. הצטרובלים נופלים מעץ המחתים, מעץ האורן, את אומרת. לפעמים מוצאת אחד ענק ומתפעלת. הצטרובלים קטנים בהמונים אוספת בשתי ידיים. את אלו תקחי איתך לבית. כי את אוהבת הצטרובלים מן הפסגה מתגלגלים על הקרקע מטיילים. הם באים לשחק כמו עלים נושרים בסתיו, את אומרת, הישר מן הצמרת. ואני ראיתי היום הצטרובל יפה כמו יהלום, יכולתי להביא לך אותו כבר היום. אך היום אינך צועדת בגינה, היום קר ומעט עננה. עלה נושר שוחה על גל, והצטרובל שנפל. חשבתי לעצמי, חבל, הצטרובל יפה כמו יהלום, יכולתי להביא לך אותו כבר היום. תודה, אנחנו משפחה גדולה, כתבה ריקי זקן. תודה, כי יחד אנחנו משפחה אחת גדולה ומחבקת, שאת כולנו מקרבת. יד ביד במעגל שיגדל ויגדל. תודה, כי קרבנו לבבות ברגעים של שמחה וברגעים של פחות. תודה, אח יקר. תודה לך, אחות. תודה עם לב לכל מי שאוהב. אהבה חוזרת אליך וממך. אהבה עם צחוק עולה על חץ נוסעת רחוק. עליה לחץ גם אתה, כי אין כמו להמריא איתה. ואל תשכח לחזור ולספר איך הוספת עוד חבר.